קודם כל נתחיל מהבסיסים. יש לנו סרום, יש לנו קרם שאנחנו חייבות, הם שני מוצרים משלימים. מיד לאחר מכן יש לנו את המייקאפ, כל הרטובים שאנחנו מסיימים. אם את רוצה גם רטובים של סומק קרם ושל הצללות, אז את מוסיפה הצללות וסומק קרם, ואחר כך אנחנו עוברות ליבשים. היבשים יש לנו את הברונזר, יש לנו את הסומק, יש לנו את הפודרה, הצלליות. כמו שאמרתי, מספיק לך איזושהי פלטה קטנה שמכסה לך גם מט, גם מבריקות, בהירות וקיות, ויש מלא פלטות כאלה, לא חסר. אחר כך אנחנו צריכות מסקרה טובה, מי שצריכה מסקרה עמידה במים, דגש שתהיה עמידה במים. אנחנו צריכות תוחם לשפתיים, גלוס ואודם, כל אחת מה שנוח לה, או גלוס או אודם, מה שאת אוהבת. המלצה שלי, תוסיפי לך מקלות אוזניים, יש קישורים באלי אקספרס, בשיין וכאלה, של מקלות אוזניים שהם נראים בצורה כמו של קיסם, וזה כאילו ממש חד. ואז את יכולה ממש לדייק את הניקיונות שלך, אם את צריכה כזה, את יודעת, ניקיון של מסקרה או ניקיון של איזה משהו, את יכולה פשוט נקודתית עם אותו מקל, ותמיד טוב שיהיה כאלה בתיק איפור. עוד משהו זה פדים ומסיר איפור טוב. מסיר איפור טוב חייב להיות מסיר דו-פאזי. מה זה אומר דו-פאזי? זה שיש לנו שני נוזלים שונים באותו בקבוק, וממש רואים את ההבדל שלמטה יש לי איזשהו סוג של נוזל כמו מים מסלרים וכאלה, ומעליו יש לי שכבה קטנה של נוזל שהוא יותר עם שמן. וברגע שאת מנערת אותו, אז הוא הופך לנוזל אחד, ומה שקורה זה שהשמן במסיר איפור הוא זה שממיס לך את האיפור. בלי שמן, מסקרה, ג'ל גבות, כל הדברים שהם יותר מתכחשים מהמילה קשיח על הפנים שלנו, הם פשוט לא ירדו. מצרפת לך פה קובץ שהוא ממש רשימה, כמו רשימה לסופר, רשימה לחנות איפור, שתהי ממוקדת, שלא עכשיו יבואו וידחפו לך כל מיני מוצרים שאת לא צריכה. זו רשימה של המוצרים הבסיסיים ביותר שעדיף שיהיו לך בתיק איפור. מעבר לזה כבר זה לגמרי פינוק, זה לגמרי אקסטרה וזה לגמרי כבר, את יודעת, השקעה נוספת לבחירתך בלבד.